קיבוץ גלויות לקראת הגאולה האמיתית והשלמה. עם ישראל במשך כל הדורות, אנחנו מכירים את עצמנו כגולים, החל מגלות מצרים, אחרי זה גלות בבל, שגלינו מארץ ישראל, כשהיה לנו בית מקדש ראשון, עוד לפני בית המקדש הראשון, אחרי זה בבית המקדש השני, גלות בבל, גלות אדום, גלות אשור, ולעתיד לבוא, שזה אנחנו מחכים לזה תכף ומיד, כי גם אנחנו היום נמצאים במצב של גלות, גלות אמיתית, גלות בתוך ארץ ישראל. זה הלם ואסתר שלא היה כדוגמתו אי פעם. בתוך ארץ ישראל, לא מדובר על בבל שזה בעיראק, בתוך ארץ ישראל יש רבים מעם ישראל שנמצאים במצב של גלות ושוויה, שלא היה דבר כזה. ואנחנו בטוחים ומאמינים שמתוך כל הסאגה הזאת אנחנו לקראת הגאולה האמיתית והשלמה. אנחנו נדבר היום איך זה הולך לקרות ומה אנחנו יכולים להשפיע, איך אנחנו יכולים לזרז כדי שזה יקרה מהר יותר. קודם כל אנחנו יודעים, אנשי כנסת הגדולה תקנו בתפילה, סידרו את סדר התפילה, גם בתפילה וגם ברכת המזון, ואחת המשאלות העיקריות, מה אנחנו מבקשים? בתפילת העמידה אנחנו חוזרים כל הזמן על המשאלה, מבקשים תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מהרה מארבע כנפות הארץ לארצנו. זה מה שאנחנו מבקשים, שיהיה קיבוץ גלויות. אנחנו מזכירים את זה גם בברכת המזון, אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יקבץ את כולנו בחזרה ובני ירושלים עיר הקודש. ואחרי זה ברחמן אנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו, יביא אותנו, ילוכנו קוממיות לארצנו, שיהיה בקרוב. אנחנו נזכיר שהשיעור הזה לעילוי נשמת שמעון יהודה בן מימה, שהיום פקידת שנתו, משפחת שטרית. והשאלה העיקרית, כמו שאמרנו, מה אנחנו יכולים לעשות לזה? אנחנו רואים גם שמלך המשיח, על השולחן של מלך המשיח, יש כמה תוכניות. יש תוכנית אחת, לשלוט על כל העולם. ככה ראינו בלעם אומר בפרשה של שבוע שעבר, פרשת בלק. בלעם אומר, וירד מיעקב והביד שריד מאיר. וירד, זה מזכיר את הלשון של דוד המלך שאומר בתהילים, וירד מים עד ים. וירד זה מלשון של שליטה. כמו שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם הראשון, ורדו בדגת הים. ורדו זה מלשון של רדיעה, שליטה. מלך המשיח עתיד לרדות מים עד ים, מכל העולם, מצד לצד. כל העולם כולו. זה אחד הדברים שמלך המשיח אמור לעשות. הדבר השני זה בניין בית המקדש. הדבר השלישי זה לקבץ נדחי ישראל. את כל עם ישראל מכל המקומות הוא הולך לקבץ את כולנו. מכל ארבע כנפות הארץ. הארץ הכוונה היא העולם. מכל קצוות תבל. יש פסוק שמדבר על, יש כמה פסוקים שמדברים על העניין הזה של קיבוץ גלויות. קודם כל בתורה עצמה, בחומש דברים, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך וירבך, ושב וקיבצך מכל העמים. ואז הפסוק אומר דבר מעניין, מה יהיה אם יהיה יהודי שיהיה תקוע באיזשהו מקום, ולא ישמע על הגאולה, הוא לא שמע בחדשות, הוא לא שמע בשום מקום, הוא לא שמע גם מבחינה רוחנית, הוא נמצא כל כך מנותק מההווי, שהוא לא שמע, הוא לא הצליח, הבשורה הזאת לא הגיעה אליו. אומר הפסוק, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם ייקחך. זאת אומרת, גם אם יהיה בקצה השמיים, שאין אף יהודים איתו ביחד, בקצה, מקום רחוק, מקום מנותק, מבחינה פיזית, מבחינה רוחנית, משם יקבצך השם אלוקיך ומשם ייקחך. הקדוש ברוך הוא ידאג להביא אותך מכל מקום, להביא את כל עם ישראל, לא יישאר אף יהודי. לעומת גלות מצרים, כשעם ישראל יצא, כמה יצאו? 50. רק חמישית.
חמישית יצאו, ארבע חלקים לא יצאו, ארבעה חלקים לא יצאו. לעתיד לבוא, כל עם ישראל הולך לצאת. יש מדרש שאומר, הפסוק אומר, ואתם תלוקטו לאחד אחד מבני ישראל. זה יהיה יום מאוד מיוחד, קיבוץ גלויות. הקדוש ברוך הוא הולך להחזיק בידיים של כל אחד. אבל יש משהו מאוד יותר מעניין, כתוב בספר תהילים. בספר תהילים כתוב, בפרק עין וב, כל סביביו יובילו שי למורה. כל סביביו, כל המקומות, יובילו שי למורה. אז כך כתוב, דבר מעניין, שמתי שמשיח יגיע, כל אומות העולם יפחדו. יפחדו מאוד, ולא ידעו מה זה הוא הולך לנקום בהם, מה הוא הולך לעשות איתם. ירצו לפייס אותו. אז הם יתעקסו עיצה ביניהם, איך הם הולכים לפייס אותו. ייתנו לו כסף, זהב, ייתנו לו חלק, חבל ארץ. איך הולכים לפייס את מלך המשיח. ועד שהם הגיעו למסקנה שלמשיח לא יהיה חסר שום דבר, כי הוא ישלוט על כל העולם. לא יהיה לו חסר, הוא יכול ברגע אחד לקחת את כל הארצות מכולם. כל הון, כסף וזהב שבעולם שייך לו, אז איך יוכלו לרצות אותו? איזה מתנה יוכלו להביא לו? יובילו שי למורה. יביאו לו יהודי, שתקוע באקוולד באיזה פינה נידחת, יביאו לו יהודי, ואז מלך המשיח יגיד, לזה אני ציפיתי. ליהודים, יש פסוק מאוד מעניין, שהפסוק מדבר על העניין הזה של קיבוץ גלויות. הוא אומר, הפסוק בישעיהו הנביא, הוא אומר, ממזרח אבי זרח, וממערב אקבצך. אומר לצפון תני, ולתימן, עכשיו תימן בחדשות, ולתימן אל תכלאי. מה הכוונה? יש ארבע צדדים מארבע כנפות הארץ, הוא הולך להביא, כולם הולכים להגיע מארבע כנפות הארץ. אבל יש הבדל בצדדים השונים. ממזרח וממערב, הקדוש ברוך הוא עצמו הולך להביא יהודים משם. ממזרח אבי וממערב הקבצך, אני הולך להביא אותם. מה הולך להיות מצד צפון? אומר לצפון תני. אותו צפון שנאמר עליו מצפון תיפתח הרעה, אותו צפון שכולנו חוששים, זה מצפון, זה לבנון, כן, ימח שמם, כל המחבלים שם שרוצים חס וחלילה לחלות אותנו. מצפון תיפתח הרעה, אומר הקדוש ברוך הוא, מאותו צפון שזה המקור של הרע, אני אומר לצפון תני, אתם תעזרו להביא את היהודים, אתם תעזרו לקיבוץ גלויות. ולתימן, אל תכלאי. לדרום, את לא צריכה לעשות שום דבר, יהודים יגיעו כבר מאליו. רק אל תפרי. אל תפרי, כבר יגיעו. זה הולך להיות קיבוץ גלויות גדול מאוד, עד כדי כך, שכתוב, הגמרא אומרת, גדול יום קיבוץ גלויות כיום שנבראו בו שמיים וארץ. זה התכלית. כולנו מחכים לזה. השאלה הגדולה, איך אנחנו גורמים לזה? איך אנחנו יכולים לסייע? אנחנו יודעים, בכיבוש הארץ, קראנו את זה גם בשבוע שעבר, כדי שעם ישראל יצטרך להיכנס לארץ ישראל, היה צריך לעבור דרך ארץ סיחון ואוג. והיה עניין עם מלך סיחון, עם אוג מלך הבשן, היה צריך לעבור דרכם, היו מלחמות, היו אמנם ניסים גדולים, אבל היו מלחמות. גם בכניסה לארץ ישראל עם יהושע בן נון, אז היה צריך שחומות יריחו ייפלו, מה יהיה לעתיד לבוא? משיח ישלוט, כמו שאמרנו. יהיו ניסים גדולים. אז אולי צריך לחכות שמשיח יגיע, ואז הכל יטופל, ואז אנחנו נוכל להיכנס. אז אנחנו יהיה לנו קיבוץ גלויות. התשובה היא, שאנחנו יכולים, כל אחד מאיתנו, יכול לעשות משהו בשביל לקדם, בשביל לזרז את התהליך של קיבוץ גלויות. יש פסוק בקהלת ששלמה המלך אומר, את הכל עשה יפה בעיתו, גם את העולם נתן בליבם. את העולם הגדול
נתן בליבו של האדם. בעצם העולם הגדול נמצא ברשותו של האדם. אדם יכול לנווט עולם שלם, יש לו כמו GPS, יש לו ניווט, Waze. יש לו אבל ניווט כזה שהוא שולט על זה, לא רק שמראה לו לאן הוא צריך ללכת, הוא יכול לשלוט. יש לו בקרה, חדר בקרה אצלו, הוא שולט על כל העולם. איך הוא יכול לעשות את זה? על ידי ההתנהגות שלו. ההתנהגות שלו יכולה להביא להמשכה של חסד בעולם, להמשכה של טוב בעולם, של צדק, של יושר, הנהגה אישית של כל אחד, וגם חלילה להפך. יש משנה שאומרת, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. מצווה גוררת מצווה, היא נותנת כוח. כל מצווה שבן אדם עושה, הוא נותן כוח, אז היא גוררת ומביאה לעוד מצווה. ועבירה, להפך, גורמת חלילה להפך. זאת אומרת שאדם יכול, בהתנהגות שלו, הוא יכול לשנות את כל העולם שסביבו. זוהי המשמעות, גם את העולם נתן בליבם. היה יהודי שכתב פעם לרבה שיש לו שכן רע, שכן שמציק לו כל היום, לא ולמשפחה שלו, כל השכנים, כולם סובלים ממנו, לא יודעים מה לעשות איתו. הוא בקש מהרבה עיצה וברכה שישתלק מעליו השכן, שהקדוש ברוך הוא יסלק אותו ממנו. מה הוא עושה? כתב לו הרבה במכתב בחזרה, אומר לו, זה בשליטה שלך, אתה יכול לפעול לעניין הזה. איך אני יכול לסלק? מה אני יכול? מה אני משטרה? אני יכול לעשות משהו כנגד בן אדם, אדם אלים, אדם קשה, מה אני יכול לעשות? אמר לו הרבה על המשמעות הזאת שאנחנו דיברנו, גם את העולם נתן בליבם. אומר לו הרבה, אם אתה תעסוק בשכן רע האישי שלך, אצלך, בתוך הלב, אתה תוכל גם להסתדר גם עם השכן רע שנמצא בסביבה שלך. לכל אחד מאיתנו יש יצר טוב ויש יצר רע. שני שכנים שנמצאים ביחד. ומהי המטרה? המטרה היא לא לסלק. המטרה היא לרתום. המטרה של השכן הרע שיש לו, היצר הרע שיש בפנים, זה כדי לרתום אותו לעבודת השם. כמו שאנחנו אומרים בקריאת שמע, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אנחנו לא אומרים בכל ליבך, בכל לבבך, זה מראה על שני לבבות. לכל אחד יש שניים, הלב של היצר הטוב והלב של היצר הרע. בלשון הקבלה והחסידות, נפש אלוקית ונפש בעמית. מי יותר חזק? מי יותר חזק, האלוקית או הבעמית? האלוקית יותר חזקה, אבל האמת היא שבגשמיות הבהמה יותר חזקה, ורב תבועות בכוח שור. זוהי הסיבה. למה הקדוש ברוך הוא נותן באדם שיהיה לו נפש בהמה, נפש בעמית, שהיא גדולה ומאיימת? למה? כדי לרתום אותו. כמו הבהמה להבדיל, הבהמה יכולה להביא את האדם למקום גבוה שהוא עצמו לא יכול להגיע לשם. הוא רוצה לטפס על ההר. הוא לא יכול ללכת עם מכונית, הוא יכול ללכת עם סוס. והסוס יכול להביא אותו למקום גבוה בביטחה. זה הכוח של הבהמה. הרעיון של הנפש הבעמית כדי להביא, לאתגר את הבן אדם ולהביא אותו למקום גבוה יותר. אבל בשביל זה הוא צריך לרתום אותו. הוא צריך לא להתייאש ולנסות לרתום אותו לעבודת השם. וזה הרעיון של הנפש הבעמית, של השכן הרע. כתב לו הרבה ככה, אם אתה תסתדר, תבוא באופן כזה שאתה תוכל לרתום את השכן רע שיש לך בתוך הלב שלך, בלב שלנו יש שני חללים, יש חלל ימני וחלל שמאלי. בחלל הימני שוכן היצר הטוב, הנפש האלוקית, ובחלל השמאלי שוכן את הנפש הבהמית. המטרה של הצד הימין וצד השמאל, שהצד הימני יתגבר על הצד השמאלי וירתום אותו ביחד. זאת המטרה. זה רואים גם את העולם נתן בליבם, שאדם יכול לשלוט בתוכו פנימה, הוא שולט גם על המרחב שלו. וזה המרחב הקרוב, וגם על המרחב של העולם.
אחד הדברים שאנחנו יודעים, היה לפני שנים, היה אדמו"ר הצמח צדק, הרבי השלישי של חב"ד, שבא אליו יהודי וביקש ממנו לעלות לארץ ישראל, דיברנו על קיבוץ גלויות, רצה לעלות לארץ ישראל, אבל התקופה לא התאימה. והאדמו"ר ראה שזה יהיה לו, זה לא טוב בשבילו. זה לא טוב בשבילו, זה יהיה מסוכן בשבילו לעלות לארץ ישראל, אבל הוא ראה שהיהודי כל כך משתוקק, אז הוא אמר לו את המשפט הבא. אתה, התפקיד שלך זה לעשות כאן ארץ ישראל. איפה שאתה נמצא, לעשות כאן ארץ ישראל. היה כוונה לעשות כאן ארץ ישראל. ארץ ישראל נמצאת בארץ ישראל גבוה מכל הארצות, הקדושה של ארץ ישראל. אלה שמגיעים לארץ ישראל נקראים עולים לארץ ישראל, ואלה שהולכים מארץ ישראל נקראים יורדים. מה, באוקראינה יכול להיות ארץ ישראל? במקום אחר, בעיראק, במקומות אחרים יכול להיות ארץ ישראל? מה זה עשה כאן ארץ ישראל? המשמעות של ארץ ישראל זה מקום של השראת השכינה. להוריד את האור האלוקי לתוך המרחב הפיזי, הגשמי. אז כמובן שיש מקום אחד, ארץ ישראל זה ארץ ישראל. אין עוד מקום כזה. אבל כל מקום שיהודי מנסה להביא לעצמו ולסביבה שלו קדושה, לחבר את האלוקות למקום שבו הוא נמצא, הוא עושה ארץ ישראל. ארץ זה גם מלשון, ארץ שרצתה לעשות רצון קונה. וזוהי המשמעות, כשבן אדם פועל במקום שלו, מביא קדושה במקום שלו, הוא פועל גם על המרחב של כל העולם, כי הוא מנווט את כל העולם כולו. גם את העולם נתן בליבם. איך אנחנו יכולים להביא לקיבוץ גלויות? איך אנחנו יכולים לזרז את התהליך של הגאולה? על ידי שאנחנו עושים את זה בעצמנו. כמו שאמרנו אותו, כמו עם השכן הרע, שאנחנו יכולים גם להשתלט על השכן הרע שבקרבנו, וגם שאנחנו עושים ארץ ישראל, וכל אחד בעצמו שהוא כובש, כיבוש, הוא כובש את כל המקום שלו, שזה יהיה מקום להשראת השכינה, שלא יישאר שום מקום בגוף, שלא יישאר שום מקום בנפש, שלא שייך לקדוש ברוך הוא, שלא יישאר גם, כתוב שיש מחשבה, דיבור ומעשה, לא רק במחשבה ולא רק בדיבור, גם במעשה, בכל המקומות שלו, בכל הפינות הנידחות, שיהיה מחובר לקדוש ברוך הוא, ואז הוא פועל שיהיה גם כיבוש הארץ כפשוטה, שיהיה וירד מים עד ים, כמו שאמרנו קודם, שהוא פועל שמשיח ישלוט בכל העולם, אם הוא שולט בכל החלקים אצלו, אם הוא מצליח לכבוש את כל החלקים שלו לקדושה, גם הקדוש ברוך הוא יזרז את העניין של כיבוש הארץ כפשוטה, שזה הכוונה, יעשה כאן ארץ ישראל, על ידי זה שאתה עושה במקום שלך, בזמן שלך, בטריטוריה שלך, אתה עושה ארץ ישראל, זה פועל על כל המרחב הציבורי, הכללי, שמגלה את ארץ ישראל, מגלה את הגאולה האמיתית והשלמה. יהי רצון שאנחנו נזכה, פרשת פנחס, הפרשה שמדברת על חלוקת הארץ, על ירושת הארץ, מדבר איך לכבוש את ארץ ישראל, לחלק את הארץ בצורה נכונה, שאנחנו נזכה לחלוקת הארץ, לירושת הארץ, לישיבת הארץ, כפי שיהיה בשלמות, בגאולה האמיתית והשלמה, שיהיה בקרוב ממש, אמן ואמן.